סדר יום עם קרן נויבך, תוכנית אקטואליה אחרת. טוב, 11:05 דקות, שעה שנייה של סדר יום. תכף נדבר על אחד החוקים הכי חשובים שעברו כאן לאחרונה, וקצת שמעתם עליו פחות מדי, ויש לו משמעות מאוד גדולה גם לאזרחים בודדים וגם לחברות, וזה חוק חדלות פירעון. מה זה אומר, מה מסתתר מאחורי המשפט הזה? אנחנו כאן בדיוק בשביל להסביר את זה. שאול אמסטרדמסקי מיד יהיה כאן, וגם עורך הדין ספי זינגר ממשרד המשפטים, ועורכת הדין בקי כהן קשת. ננסה להסביר לכם מה זה אומר לכם. בואו נצרף שניים לשיחה. שלום לעורך הדין, ועוד נגיע לחברות. שלום לעורך הדין ספי זינגר, ייעוץ וחייל ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים. בוקר טוב. בוקר טוב, ושלום לעורכת הדין בקי כהן קשת מרבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. בואי נתחיל איתך דווקא, כי את פוגשת את האנשים האלה ביום יום, את אלה שלא יוכלו לצאת אף פעם מהחוב, נכון? כן, בהחלט. מגיעים אלינו הרבה אנשים שחיים בעוני, ובמובן הזה החוק הזה הוא חוק חשוב מאוד וטוב. יחד עם זאת, אנחנו גם מודאגים שהוא עלול להתמסמס במידה מסוימת דווקא עבור אותם אנשים שחיים בעוני. אז בואי תבטאי את דאגתך, כי עורך הדין זינגר הוא בדיוק האיש לענות על הדאגות האלה. אז החוק הזה בעצם מכיל שינויים תפיסתיים מאוד מאוד חשוב, וכבר בכותרת החוק יש לנו את זה שזה לא רק חוק חדלות פירעון, אלא חוק חדלות פירעון בשיקום כלכלי, שזה שינוי מהתחלים מאוד מאוד חשוב. אנחנו, מה שמדאיג אותנו זה שדברים עלולים להישאר ברמת כותרות, ושהחוק עצמו, הניסוח שלו לא מספיק מפורט בתחומים המרכזיים של שיקום ליחידים. תני לי דוגמאות. וזה בעצם, מה שקורה זה שהחוק משאיר לתקנות שני נושאים מאוד מרכזיים בשיקום. רגע, רק נסביר למי שקצת פחות בקי בהליך החקיקה. זה משהו שהוא אגב מעניין וחשוב בכלל. יש חוק, ואחרי שגומרים לחוקק את החוק, יש תקנות. ואם לא מתקננים את התקנות, אחד, החוק לא יצא לפועל, ויש חשיבות מאוד גדולה לאופן שבו התקנות מנוסחות, נכון? התקנות זה בעצם המילים שהופכות את החוק למעשי אחרי זה. בדיוק, והנושא של התקנות, או החוסר בתקנות, עולה לסדר היום הציבורי, ציבורי משפטי לפחות, לא מעט, כיוון שיש הרבה מאוד חוקים שלא מתקינים להם את התקנות, או לא מתקינים בזמן סביר את התקנות, ואז בעצם חוקים שיש להם משמעות חברתית גדולה, בעצם לא מיושמים, לא ניתנים להפעלה, ובמובן הזה אנחנו קצת מודאגים, כי אנחנו עוד מחכים לראות שיתקינו באמת את התקנות, ושהדיון הציבורי בתקנות האלה יוביל לתקנות טובות שאכן מביאות לאפשרות של שיקום כלכלי משמעותי לחייבים. שני נושאים מרכזיים שבעצם מדברים על שיקום אבל השאירו אותם לתקנות, זה נושאים של הכשרה להתנהלות כלכלית נכונה ודמי מחיה בכבוד. שני הנושאים האלו הם מאוד מאוד משמעותיים בשביל תפיסה של שיקום. האפשרות שאנשים שחיים בחובות יקבלו הפטר, אבל מה יקרה יום אחרי ההפטר הזה? האם האנשים האלה שבעצם יהיו להם כלים לאפשר להם בעצם גם ידע, גם אפשרויות, נגישות וכולי, בעצם כדי שהם לא ידרדרו שוב. אוקיי, אז בוא נשאל את השאלה, אז עורך הדין ספי זינגר, שוב בוקר טוב לך. בוקר טוב. אז איך באמת, שמעת את עורך הדין בקי כהן קשת אומרת החוק מצוין, אבל האם עכשיו זה יקרה גם בפרקטיקה? באמת מדובר פה במהלך גדול מאוד שנעשה בייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים ב7-8 שנים האחרונות, בהובלתו של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה אבי ליכט, תמיכה של שרת המשפטים ואחרי זה יושב ראש ועדת חוקה. זה חוק עצום בגודלו ובהיקף שלו, וכמו תמיד חלק מהנושאים נשארים לתקנות. חשוב פה להגיד שני דברים בהיבט הזה. הראשון זה שהחוק לא מותנה בתקנות, הוא ייכנס לתוקפו בעוד 18 חודשים ויתחיל לעבוד בעוד 18 חודשים. בכל מקרה, רגע, אבל זה דבר שכדאי שנדע, הוא יתחיל לעבוד רק בעוד 18 חודשים, לא לפני כן. הוא ייכנס לתוקף בתוך 18 חודשים. שנה וחצי. נכון, כי זה הצורך של המערכות ללמוד ולהכיר ולשנות את דרך ההתנהלות שלהם בעצם לחוק החדש. והדבר השני זה שהתחייבנו ואמרנו בפני הוועדה שאנחנו נביא את התקנות לפני כניסתו לתוקף של החוק, כדי שבאמת הוא יוכל לעבוד בצורה השלמה והטובה ביותר והרחבה ביותר. עכשיו, לגופם של דברים.
במהות החוק ביחס ליחידים, אני מתפסק רגע בנושא היחידים, הוא באמת משקף איזשהו שינוי תפיסתי מהותי, שאומר אנחנו מפסיקים להסתכל על חייבים כמשהו שאנשים פסולים, כשאנשים שעשו משהו לא ראוי, אלא בבסיס מדובר בתקלה כלכלית. אנחנו יודעים היום שיש קרוב ל-16-17 אלף אנשים חדלי פירעון כל שנה. 16-17? כל שנה? כלומר, זה מתווספים עוד 16-17 אלף אנשים חדלי פירעון, זה מספרים עצומים. זה מספרים משמעותיים מאוד. רגע, אני חייבת לשאול שאלה פה בסוגריים, גם אותך וגם את שאול וגם את עורכת הדין בקי כהן קשת, זה לא אומר שמשהו במערכת הכלכלית שלנו לא תקין, אם כל שנה מצטרף מספר כל כך גדול של חדלי פירעון? אז אני אנסה לראות, עדיין אנחנו נמצאים פחות מהממוצע בחלק גדול מהמדינות בעולם. מכירה גם את הנתון הזה. ביחס לאלף נפש. ועדיין. המשמעות היא שיש אשראי, ויש אשראי צרכני גדול מאוד, וכשל אשראי הופך להיות חלק בלתי נפרד ממערכת האשראי. ולכן מערכת כלכלית שעולם האשראי במפותח חייבת שיהיה לה במקביל גם מערכת חקיקתית ומנהלית תומכת שיודעת להסדיר את כשל האשראי. ומה עושים אנשים שנתקלים בכשל אשראי? ובעצם אם מסתכלים מלמעלה, זו כשל אשראי זה מה? זה מישהו שנתן לנו יותר מדי כסף כשלא יכולנו להחזיר אותו? כשל אשראי משמעותו שאדם לא יכול לשלם את החובות שלו. כן. השאלה אחרי זה היא אחרי זה, מי אשם בזה, איך צריך לקחת את זה, איך צריך לטפל בזה, מה המחיר שאדם צריך לשלם על זה שהוא לא יכל, ומה מהצד השני, מה המחיר שאנושים צריכים לשלם, כי גם אנושים נמצא, וגם הם הרבה פעמים נפגעים מזה שלא משלמים להם. והרעיון הוא לנסות להסדיר בצורה חקיקתית ברורה את האירוע של כשל אשראי, מה עושים בו ואיך מתנהגים בו, בצורה שמצד אחד תאפשר לחייבים אופק ותסביר להם כבר בשלב הראשון מה נדרש מהם כדי שבסופו של יום יגיעו להפטר המיוחד ושיוכלו לפתוח דף חדש. מצד שני גם יאזן בין הזכות של אנשים לקבל את הכספים שמגיעים להם, או לפחות חלק מהכספים שמגיעים להם, ושגם הם לא יישארו בסופו של דבר בידיים ריקות. ולכן מה שהחוק בגדול עושה, זה שהוא אומר, מתחילת תהליכים, אנחנו בשלב הראשון נעשה בדיקה לכל אדם, נעשה לו בדיקה של שורחת סדר גודל של עד שנה, אחרי זה בית המשפט יקבע לו תוכנית תשלומים, שבממוצע היא 3 שנים, שבתקופת התשלומים הזאת הוא בעצם צריך לשלם את ההכנסה העודפת שלו לנושים. ההכנסה העודפת אומרת שאנחנו משאירים לו מונח חדש שנמצא בחוק, שנקרא דמי מחיה בכבוד. אדם, גם כשהוא פושט רגל, צריך להשאיר אצלו ולפרנסתו ולפרנסת משפחתו. זה נקודה מאוד חשובה. כלומר, בכל הסכם שיהיה, אם אדם שנכנס להליך של פשיטת רגל, ייקבע סכום, כן? שאמור להישאר אצלו מהכנסותיו, אוקיי? שהוא לא משלם את כל, או אמור להישאר אצלו סכום שהוא דמי מחיה בכבוד. מי קובע מה הסכום הזה? אז אני אשמח ככה על המילה הזאת של דמי מחיה, להגיד משפט אחד, סליחה ספי. הנושא של דמי מחיה הוא באמת נושא מאוד מאוד חדשני ומרכזי לחוק הזה, ובכלל בתפיסה החברתית בישראל, שמתחילים להבין שיש משמעות כלכלית ספציפית לחיים בכבוד. פה הנושא המהותי הזה הוא שאר התקנות, ובעצם דמי מחיה לפני החוק את ועדת חריס, שהשווה ועשתה עבודה מאוד רצינית, אבל בעצם החוק לא מתחייב לא לוועדת חריס ולא לחזקות כאלו ואחרות ולא לכללים ולא לפירות, ולכן בעצם החיים בכבוד של הבן אדם 4 שנים במהלך כ-4 שנים במהלך כל התהליך הזה עדיין לא ברור מה זה יאמר, עדיין בעצם אין כאן אימוץ ופירוט של מה זה דמי מחיה בכבוד, ולכן מסכימה שזה ביטוי מאוד מאוד קריטי, אבל שלא יהיה לנו התקנות ונראה מה כתוב בהם. אז בוא נשאל, וגם ננסה לשפר את הקו שלך באותה הזדמנות, כי משהו בקו שלך נשבר לנו ואנחנו שומעים אותך מקוטע. עורך הדין זינגר, מה זה דמי מחיה בכבוד? מי קובע את זה? דמי מחיה בכבוד הוא בסופו של דבר יקבע בית המשפט, אבל בנוגע לכל מקרה ספציפי? נכון, כן, אבל זה יהיה על בסיס איזשהם כללים ועקרונות כלליים שיקבעו בתקנות. מה הם הכללים האלה? הכללים האלה התבססו על, כמו שאמר עורך הדין בקי, על דוח ועדת חריס שישב לפני כ2 שנים וגיבש איזה שהם כללים עקרוניים למה הם דמי המחיה הסטנדרטיים שאדם צריך. כמובן שכל מקרה שונה וכל אדם שונה. אי אפשר לקבוע כללי סד שהכניסו את כל האנשים לתוכו. יהיה צריך בסוף לעשות התאמות ביחס לכל אדם, אבל זה ייתן איזשהו מסגרת כללית שדרכה יהיה קל ונוח יותר לקבוע מה הם יהיו דמי המחיה.
את דוח ועדת חריס מיושם היום בשטח הלכה למעשה על ידי הכנר. אבל כמו כל דבר כזה, הוא דורש עדיין פיינטיונינג וליטוש והתאמה למציאות. יש הבדל בין מה שאתה עושה בשולחן הסרטוטים לבין מה שקורה אחרי זה בפועל בחיים. ולכן אבל אתה יודע מה, תן לנו אפילו שנבין על איזה סדר גודל מדובר. מה, יגידו לאדם, תנאי מחיה בכבוד זה שכר מינימום, 4,000 שקל, 5,000 שקל, שזה שכר מינימום היום, זה יקבע בהתבסס על מה שהבן אדם הזה יסתכל לפני כן, ואז העשירים ימשיכו להרוויח, אתה יודע, שוב יותר? דמי המחיה בכבוד לא מבוסים על מה שאדם הרוויח לפני, אבל הם כן לוקחים בחשבון לדוגמה את מקום מגוריו, את האזור שבו הוא מתגורר. אם בן אדם מתגורר לפני כן בסביון, ועכשיו הוא פושט רגל, כן? אז מה? אז אני מניח שבסביון הוא לא ימשיך להתגורר, אבל עדיין הוא יכול להיות אתגר באזור המרכז, באזור סביר שקרוב לאיפה שהוא נמצא, כי הילדים שלו נמצאים במוסדות לימוד, הם צריכים להמשיך באותם מוסדות לימוד. בסוף זה תהליך מורכב מאוד שדורש שיקול של הרבה מאוד פרמטרים. מספר הילדים שלו, הצרכים של הילדים שלו, אם יש ילד שיש לו צרכים ייחודיים, או אם יש אירוע אחר שדורש התייחסות ייחודית, לכל אחד מהדברים האלה יש מענה. ובבית משפט היא צריך לקבל, היא צריך לשבת ולתפור חליפה לכל מקרה ומקרה כזה? זה לא ייקח המון המון זמן? אז לצורך זה נועדים הכללים. הכללים נועדים לתת איזושהי מסגרת שתנסה לחסות כמה שיותר מקרים. בסופו של דבר אמור להיות מהלך אוטומטי שבו ייכנסו פרמטרים וייצא איזשהו פלט. על הפלט הזה יצטרכו לעשות את ההתאמות האישיות למקרה הספציפי. וזה תפקידו של בית המשפט. לא כולם מגיעים לבית משפט, אבל הרי מי שמתחת ל-150,000 נשאר ברשות האכיפה והגבייה, שזה מה שהיה הוצאה לפועל, ובעצם הוצאה לפועל עד היום לא פעלה לפי הכללים האלה בכלל. כלומר, גם מי שמרוויח משהו כמו סכום של קצבת נכות או הבטחת הכנסה, עדיין קובעים שאותו אדם יכול לפחות 150 שקלים בחודש. אולי זה נשמע מעט, אבל למי ש... 150 מתוך 1,800 שקלים, או 2,000 שקלים, כן. בוודאות לא נשאר כסף לאוכל וגם לתרופות. כך שהרשות... זה השתנה, עורך הדין זינגר? הדברים האלה השתנו? נכון, אז שינוי נוסף באמת משמעותי מאוד שקורה במסגרת החוק החדש הזה, זה שינוי במערכת ההוצאה לפועל. מערכת ההוצאה לפועל עד היום הייתה מערכת שב... היכולות שלה, הן היו יכולות גבייה, כי מערכת הוצאה לפועל, אבל לא היה לה באמת כלים חקיקתיים לסיים ולתת הפטר, חוץ ממקרים חריגים, לתת הפטר לחייבים. כלומר, היא לא יכולה לעשות את כל הדרך לטיפול בחייו שאין ביכולתו לשלם. החוק משנה את זה וקובע ביחס לחייבים וחובות צרכניים, שזה עד 150,000 שקל, שזה מספר עצום, זה גם קרוב לשליש מהחייבים, סדר גודל של 5,000-6,000 איש מדי שנה. יוכלו בעצם לנהל את כל המערכת שלהם בתוך ההוצאה לפועל, וההוצאה לפועל תקבל תפקיד רחב יותר, מנקודת מבט רחבה יותר, לטיפול שלה בחייבים. היא לא רק גובה, אלא היא בעצם מייצרת טיפול שלם בחייב, החל מהגבייה, גובה מה שאפשר לגבות, ובשלב שאי אפשר לגבות עוברת להפטר. טוב, שאול? כן, אני תשמע, זה אולי... הסיפור כל כך רחב שהצלחנו לגעת בערך, מה זה? ב-0.01% ממנו. נכון. אני אגיד רק שני דברים קטנים ברשותך. אחד, הזכרתם את זה קודם, מה קורה עם החייב ביום אחרי שקיבל הפטר, איך בעצם גורמים לכך שלא יגיע לאותו מצב שוב. ותיאורטית החוק הזה אמור לגרום לכך שאותם אנשים יקבלו איזשהו ליווי, לא יודע איך לקרוא לזה, ליווי פיננסי, חינוך פיננסי, הדרכה פיננסית, של איך תתנהל נכון בעולם. אני חייב להגיד שאני באופן אישי עברתי עליות ממורדות עם כל הנושא הזה של חינוך פיננסי. אני בהתחלה הייתי מאוד מאוד בעד, אחר כך התייאשתי לחלוטין. כל מיני מחקרים שקראתי, עדכניים יותר שנעשו, מראים שחינוך פיננסי עובד אם ורק אם הוא מגיע בנקודות מאוד מאוד ספציפיות כשאשכרה צריך אותו. ואם זה כך באופן כללי, בבתי הספר לא נותן הרבה. כך שמבחינת, באופן תיאורטי לפחות, זה בהחלט יכול להתאים אם בכלל זה יקרה בסופו של דבר. אבל צריך להביא בחשבון, אנשים שחיים מ-5,000 שקל בחודש ופחות מזה, בעולם שבו ההוצאות המינימליות, שוב, המדינה בחיים לא תשים את האצבע על מה זה, מה המספר של קיום מינימלי בכבוד, כי אשכרה תהיה חיית אליו. נכון. וקיום בכבוד, בוא נגיד את האמת, הוא הרבה יותר מ-5,000 שקל בחודש. משפחה של שני מבוגרים ושני ילדים באזור המרכז, אם היא סוחרת דירה, אם הילדים קטנים ויש עליהם הוצאות של גנים וכו', לא יכולה,
לצאת מפחות מ-15,000 שקלים בחודש הוצאות, אין שום דרך כזו. ואז כל החינוך הפיננסי בעולם הוא יכול להיות מאוד מאוד נחמד, ואכן חשוב, פשוט, אני לא בטוח עד כמה הוא זה שיעזור, אבל שוב, זה דבר חשוב וחשוב שיקרה. ולא אמרנו שום דבר על חברות, אולי נשאיר את זה. זהו, אז בדיוק, אז שני דברים אני אחתום. קודם כל, תודה רבה לכם, זה היה ממש רק ההתחלה, אני גם משוכנעת שאנחנו נגלה עוד ועוד דברים בחקיקה הזאת, כי אתם, המחוקקים, מכירים אותה, ואנחנו קצת פחות, ובפעם הבאה באמת נדבר גם על חברות, ששם השאלות הן אחרות לגמרי, שם בדרך כלל אנחנו מתעצבנים, כי הם לא מחזירים מספיק כסף, ממשיכים לחיות כמו מיליונרים. עורך הדין ספי זינגר, משרד המשפטים, עורך הדין בקי כהן, קשת, רבנים למען זכויות אדם, ושאול אמסטרדמסקי, עורך הכלכלי שלנו, תודה רבה לכם. תודה רבה. פרסומת. תודה רבה.